מהחידוש, כל פה חלודה. כמה זמן עדיף להשאיר את הצבא? אם תוכל עד יום ראשון הכי טוב, או עד מוצא שבת בערב. לא, אנחנו בסדר. יום ראשון בבוקר חופשי. בסדר. יש לך פה מטרחה טובה. השאלה אם היא פעילה בכלל. אנחנו לא אוהבים להשתמש בה. תראה, השטח פה לא מנוצל, אה? חבל הזמן. סתם, אז תהפוך אותו לאיזה מחסן, או תכניס לו ציוד. אם כבר, או כמו שאמרת, לשבור הכל. אבל פה שיפצו. זה לא הקרמיקה המקורית, ולא הרצפה המקורית. איך אתה יודע שמה הכוונה בקרמיקה? כאילו זה לא קרמיקות של פעם, זה המקורי האמבטיה. אתה רואה, היא גדולה, זה אמבטיה, זה שיפצו את זה לפני איזה 15 שנה. אבל לא החליפו את זה. כבר שופץ, לא, מפרק את כל זה. לא פרקו, הם עשו הדבקה, אתה לא רואה את העובי? כן. הדבקה על הקרמיקה קיימת. זה גם לא מחזיק. ופה לא היה בכלל קרמיקה, הם הדביקו על הקירות. רואים דק. ופה על הקרמיקה הם הדביקו. אם היית שואל אותי, זה פה. אני תפרק פה את כל השירותים, וזה ברור.